הנה הוא משחק. יש הרבה גללים, בגללים יש הרבה זרעים, יש מה לעשות פה. זה ציפורים, בזה יש גם כמויות גדולות מאוד של ציפורים. קודם שהיינו בור מים, בעצם שבני אדם מוסיפים לו מים כל השם וכל הזמן. וכי למה היא לא עפה? היא יודעת גם לעוף. אבל היא תרנגולים, היא אוהבת יותר לרוץ. זה סוג של תרנגולת, נכון? אם תקרא לתרנגולת היא די תעלב, אבל... רגע. זה בינינו. בינינו כן. בינינו אתה יכול לקרוא לתרנגולת.